היה לכם די הרבה אהבה. אז אני רוצה להראות לכם את ההדלפות החדשות שיש לי עכשיו. אוקיי, אז זה ההדלפה. יש לי כמה סרטונים שהולכים להראות איך ייראה האיבנט. סרטון ראשון, זה בעצם ככה הולך להרס המקום של The Shark. חברים, הנה עוד חלק מהאיבנט שהולך לקרות. ככה בעצם כנראה הולך להיכנס Juice WRLD לאיבנט הזה. בעצם זה יהיה, המעדיפים עכשיו אומרים שזה יהיה חצי מוזיקלי, שזה הולך להיות חצי מוזיקלי, חצי קצת סיפור, ממש קצת. אוקיי, אני חשבתי שזה לא יקרה, אבל, מוכנים לזה, אבל גדול. האיבנט של, אתם יודעים כבר על מה אני מדבר. תסתכלו, וואו, מה זה מתרגש. זה כל ההדלפות שהיו.